יש פה, אתה רואה, יש פה חריטה ממש. זה אולי ליטוש אפילו. טוב, לאט לאט, לאט לאט נגיע אליו. זה לפני הורדת הקטם, ואחר כך נצלם אחרי ההורדה של הקטם, יהיה כמו חדש. כן, זה מרגיז כזה, באמצע. זה מרגיז כזה. בפסיכולוגיה. לא, זה טוב לעיניים. לא שזה מפריע. לא, אפשר לחיות. כן. אבל זה צורם, איך אני אסביר לך? צורם.